חיה? אוי, קשה, סלול מדהים. היה מאורגן סוף הדרך. המשטרה סגרה פה את הכבישים יפה ותודה רבה להם. ושוב פעם תודה לעידו שמארגן לנו כזה מסלול מאתגר כל פעם מחדש. טקטית המרוץ, מהר מאוד נהיו חמישה רוכבים ואחר כך... טקטיקה לא היה במרוץ. לא היה. דווקא טקטיקה לא הייתה פה, אבל חזק ניצח, שוב פעם. ניסית ללכת איתו פרק זמן מסוים ואז ראית שאתה לא מגיע, ויתרת? עד שהצלחתי להגיב כבר הוא תפס איזשהו מרחק, הצלחתי להגיע עד איזה 30 מטר ממנו, ממש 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 קרוב ומאוד מאוד מאוד מאכזב, היה לי שבר שם, אבל ברגע שנשברתי כבר לא הייתה אופציה ללחקות לטופצ'אנו ולגיא. כן, ובסוף בקרב על המקום השני? זה לא היה קרב על המקום השני, זה עדיין קרב על המקום הראשון, ניסינו להגיע כמה שיותר קרוב לדימה כל הדרך. המטרה הייתה באמת להגיע כמה שיותר קדימה. זהו, לא הצלחנו. בסוף, במטרים האחרונים היה לטופצ'אנו פה את הקצת הנוסף. סיום שני. אוקיי, תודה רבה. תודה, אתה בעצמך.